סגן אלוף מם, אנחנו נמצאים על מטוס F-15 ברק, צדק. אנחנו בסוף שנת קורונה, בערב יום העצמאות. אנחנו מוגנים, אנחנו פתוחים. אתה יכול לישון בשקט. השנה האחרונה התמודדנו עם משבר עולמי, עם מגפת הקורונה. ולמרות זאת, והיה לנו חשוב לשמור על הייעוד שלנו. הפעילות המבצעית, הכוננות, לא נפגעה. גם בגרף האימונים עמדנו בצורה מלאה. היו אתגרים, עמדנו ואנחנו עומדים עדיין בכוננות, בפעילות המבצעית שאנחנו מבצעים בכל הגזרות. אנחנו נמצאים על המטוס הזה. יכול להיות שיזניקו אותו עכשיו בדקות הקרובות? כמה זמן ייקח לו להגיע לנקודת האימות? המטוס הזה נמצא בכוננות. תוך דקות בודדות הוא יכול להיות באוויר. יש צוותים עכשיו בכוננות, והמדינה שלנו היא קטנה. אנחנו יכולים להגיע לכל גבול, לכל גזרה, יחסית מהר. ואנחנו הכוח יש הזמין לכל מה שצריך. בשנים האחרונות חיל האוויר פועל רבות. הטייסת לוקחת חלק, אני לא יכול להרחיב יותר מזה, אבל אתה יכול להיות בטוח שהיו לילות שלא ישנו. העילה של הטייסת האדיר, שאתה היית בין המקימים שלו, למעשה היית בצוות הראשון שהביא אותה כאן לארץ וניהלת אותו. העילה הזאת של ה-F-35 של האדיר לא פוגעת ב-F-15, בטייסת שלכם 106? תראה, האדיר, ה-F-35 הוא המטוס הכי מתקדם בעולם. הוא מביא יכולות חדשות לזירה ולחיל, אבל הוא מביא משהו מסוים. המטוס הזה מכונת עבודה, נושא פצצות, יודע להגיע רחוק, הוא אמנם ותיק, אבל המערכות בפנים חדשות מאוד, כל מערכות ישראליות. יש חלק מהדברים שרק המטוס הזה יודע לעשות, ולכן חלק מהתפיסה שלנו היא לשלב בין הדור החמישי האדיר לבין המטוסים האלו, דור ה-4, 4.5, ובעצם להביא את היתרונות של המטוסים האלו לזירה יחד עם היתרונות של מטוס האדיר. זה מה שאנחנו עושים היום בחיל האוויר. כשמדינות מסביב לנו רוכשות מטוסים כאלו, אנחנו לא מאוימים, זה לא מדאיג אותנו, מדינות המפרץ, ערב הסעודית, מצרים יש לה F-15. אני לא מודאג. אני יודע שיש לנו א', טכנולוגיה שלנו בתוך המטוסים, ב', ההון האנושי שלנו, ואני יכול להגיד לך שאתה יכול להיות רגוע. קצת להרגיע אותי, קצת טעימה של הפעילות המבצעית שלכם? אני לא יכול לפרט את זה. אבל אנחנו טסים בכל הגזרות. אנחנו פועלים גם בעזה, גם בגזרות הקרובות וגם בגזרות היותר רחוקות? זה אתה אמרת. אתה יושב כטייס לבד במטוס הזה, הכל נופל עליך, קצת שתף אותנו בהרגשה, לפחות במטוסים הדו-מושבים, יש שניים שמקבלים החלטות. כאן הכל נופל על הטייס. בזמן אמת, קרבות אמת, איך מרגישים עם כל זה? תראה, זו הרגשה מורכבת. קודם כל, בשביל לעשות את כל הדברים האלה צריך להתאמן הרבה. לא סתם אמרתי לך שאנשי המילואים באים פעם בשבוע לשמור על הכשירות ולהתאמן. זה גם ברמה פיזית, עומס רב על הצוותים שבמטוס. וגם ברמה הקוגניטיבית, המחשבתית, אתה צריך בזמן אמת להטיס את המטוס, לתפעל את מערכות הנשק, לדבר במערכות התקשורת, להסתכל סביב, בין אם זה בקרב אוויר או במבצע תקיפה. יכול להיות מצב שאתה טס נמוך לבד, או לבד במטוס עם מבנה, והולך לתקוף איזושהי מטרה, ואתה זה שצריך גם להטיס את המטוס ולא להתנגש בקרקע, למצוא את המטרה, לתפעל את מערכות הנשק ולדעת לבצע את המשימה. אצלנו בטייסת זו טייסת ייחודית. הטייסת שלנו מעורבת, יש לנו גם מטוסים חד מושבים וגם מטוסים דו מושבים. מטוס דו מושבי, לרוב אנחנו שמים אותו כמטוס המוביל. אני רואה פה על מטוס ארבעה סימונים, יכול לספר לנו על אחד מהם לפחות? כמו שאתה רואה, לכל סימן כזה אין כתובת מדויקת עליו, אבל לטייסת שלנו יש לא מעט הפלות. ממלחמת שלום הגליל. הטייסת הוקמה בשנת 82 ולקחה חלק
במלחמת שלום הגליל. ואנחנו ממשיכים לפעול גם היום. אתה רואה את מציאות שיש קרבות אוויר ב-2021? ביום העצמאות ה-73? אי אפשר לדעת. אנחנו מוכנים. האויב שלנו מתפתח בשלל המערכים שלו. אנחנו מוכנים לכל תרחיש, בין אם זה בקרבות אוויר, או בעשרת איומים כאלו ואחרים מהאוויר, או בין אם זה בתקיפת מטרות על הקרקע. יום עצמאות, איך מתרגשים לאירוע הזה? המטס של יום עצמאות הוא מטס שעיקרו הוא להפגין את העוצמה של חיל האוויר, ולהשתתף חגיגות יום העצמאות שלנו, של המדינה. במטס הקרוב אנחנו משתתפים עם שלושה מטוסים מהטייסת, יחד עם עוד טייסות בחיל האוויר. ובתכנון של השנה אנחנו מקפידים לעבור מעל הרבה מאוד יישובים במדינה, כאות הזדהות על ההתמודדות עם מגפת הקורונה, ולעשות קצת טוב לאנשים בלב, ושיוכלו להרים את הראש למעלה, ולראות, נכון, ולראות שחיל האוויר שומר עליהם, וקצת לשפר את מצב הרוח של האנשים. אני חושב שיש לנו על מה להיות גאים במדינה. לפני כמה ימים ציינו את יום השואה. לפני שנתיים השתתפתי במסע עדים במדים. התחושה של לדרוך על אדמת פולין במהלך המסע הזה עם מדי צה"ל, במקומות האיומים האלה, ומה שניסו לעשות לעם שלנו, לחזור חזרה לפה, לראות את העוצמה שיש לנו במדינה, עוצמה כלכלית, עוצמה צבאית, אני גאה מאוד להיות אזרח במדינת ישראל, אני גאה מאוד להגן על המדינה. זה מה שאנחנו עושים פה. אנחנו מתאמנים, מבצעים פעילות מבצעית, כדי שאתה תוכל לישון טוב בלילה. והזירה המבצעית מאתגרת אותנו, אבל אני יכול להגיד לך שאנחנו צריכים להיות גאים במה שיש לנו במדינה, בצבא. וככה אני רואה את התפקיד שלנו פה, לשמור על המדינה. אני קם בבוקר, הולך לישון בלילה בשעות מאוחרות, עובד כל היום, מתאמן, ותפקידי הוא להיות מוכן למלחמה. שאם תגיע, אני מקווה שלא, אבל אם תגיע, אנחנו נדע לנצח. לסיום, אמרנו סגן אלוף מ' בן 35, מה רוצה להיות שתהיה גדול, מפקד חיל האוויר אולי? ימים יגידו.